ברוכים הבאים לסקירה שלנו. היום אנחנו הולכים להציץ אל מאחורי הקלעים של מערכות ההגנה הדיגיטליות שכולנו כל כך סומכים עליהן. תחשבו על זה רגע. אנחנו חיים בעידן שבו חברות שופכות מיליונים על חומות אש מטורפות, הצפנה סופר מתקדמת ומערכות שמאתרות התקפות ממש בזמן אמת. אבל מה אם נגלה שכל השריון המשוכלל הזה יכול פשוט להתרסק ברגע אחד? מה אם אשליית הביטחון הדיגיטלי שלנו יושבת על פרט אחד, פשוט ובגיע במיוחד? 85%. מטורף, נכון? זה הנתון שפשוט מנפץ לנו את כל האשליה. הנתונים בשטח מראים ש85% מכלל הפריצות לארגונים בכלל לא מגיעים מאיזה האקר גאון שיושב בחדר חשוך ומפצח קוד בלתי אפשרי. ממש לא. הם נובעים ישירות מטעות אנוש. פעולה אחת, קטנה ותמימה, של מישהו מבפנים. כדי להבין את הפרופורציות כאן, תראו, יש לנו היום בקרות טכניות פשוט מדהימות. המקורות שלנו מראים איך שירותים כמו Cloudflare למשל, חוסמים באופן אוטומטי ניסיונות להזריק פקודות זדוניות או נתונים פגומים לאתרים שלנו. זו חתיכת הגנה טכנולוגית. אבל, וזה אבל גדול, כל חומת המגן הזו פשוט מתפוררת כשהגורם האנושי נכשל. ברגע שיש טיפת חוסר תשומת לב, המערכת הכי חכמה בעולם כבר לא תוכל לעזור לנו. חלק ראשון, מקרה בוחן, המחיר של שעננות. אוקיי, בואו נצלול לזה. בואו נראה איך אפקט הדומינו הזה קורה במציאות, דרך מקרה בוחן שממחיש איזה נזק עצום נגרם כתוצאה מטעות אנוש. הכל מתחיל במייל שנראה לגמרי שגרתי. העובד מקבל בקשה לפתוח איזה מסמך חשוב, נגיד חשבונית מספק שעל פניו נראה מוכר. השלב השני הוא כבר הפעולה הקריטית, לחיצה אחת תמימה על הקישור הלא מאומת הזה במייל. וזהו, זה פשוט כל מה שנדרש. בשלב השלישי, קוד עוין חודר למערכת. קליק אחד קטן, והמחשב הודבק, ויחד איתו כל הרשת הארגונית שלנו. זה מראה כמה קל לעקוף חומת אש טכנית כשמישהו פשוט פותח לה את הדלת מבפנים. הנקודה החשובה פה היא שקוד עוין לא צץ לו סתם משום מקום. הוא נשען באופן כמעט בלעדי על 3 נקודות כניסה. תקשיבו טוב. קוד עוין יכול להיכנס דרך קובץ, קישור או תוכנה לא מאושרת. אלה ממש הוקטורים המדויקים שדרכם התוקפים מנסים, וברוב הפעמים גם מצליחים, לחדור למכשירים הניידים ולמחשבים שלנו. ויש פה עוד רובד מרתק, הפסיכולוגיה של כל העסק הזה. דיוג או פישינג והנדסה חברתית הם בעצם טריקים שנועדו לגנוב לנו מידע תוך כדי ניצול הטבע האנושי. לפעמים זה מייל שמבטיח איזה פרס לא הגיוני, אבל זה יכול להיות אפילו יותר פשוט מזה. ראינו במקורות דוגמה מטורפת. מישהו מרים טלפון למשרד, מציג את עצמו כעובד מסניף אחר של החברה, ופשוט מבקש מידע חסוי. הוא מדהים, פשוט מדהים. כמה פעמים הטקטיקה הפשוטה הזו עובדת, ואנשים מוסרים מידע רגיש לגמרי מרצונם החופשי. אז למה כל זה בעצם כל כך משנה לנו? כי ההשלכות של רשת שנפרצה הן לא פחות מהרסניות. יש פה השפעה ישירה וכואבת על החברה. אנחנו מדברים על קנסות כספיים כבדים מאוד אם יש הפרה של חוקי פרטיות. מעבר לזה, יש כאן חתיכת סיכון משפטי, ולא רק לחברה עצמה, אלא גם לאדם הספציפי שהפר את הנהלים, גם אם זה היה לגמרי בטעות. וכמובן, הסיכון הגדול מכולם, הנזק התדמיתי. אנחנו כל הזמן רואים בחדשות חברות ענק שחוטפות מכה אנושה למוניטין שלהם בגלל דליפת נתונים. הרי תחשבו על זה, לוקח שנים לבנות אמון של לקוח, והאמון הזה יכול להתרסק בשנייה אחת. חלק שני, מדריך העצמה, 5 כללי ברזל. אז מה עושים עם כל זה? וזה ממחיש בצורה מבריקה את הפתרון. כי אם טעות אנוש היא הבעיה, אז אנחנו, בני האדם, גם הפתרון הכי טוב. יש הבדל של שמיים וארץ בין חוסן לפגיעות. מצד אחד יש לנו את ההרגלים המעצימים, לנעול את המסך בכל פעם שקמים להביא קפה, להשתמש בעימות דו-שלבי, ולוודא פעמיים מי הנמען לפני ששולחים משהו. ומצד שני, ההרגלים המסוכנים שאנחנו פשוט חייבים להעלים, להשאיר מסמכים רגישים זרוקים על השולחן, ללחוץ על קישורים לא מוכרים, וכמובן כתיבת סיסמאות. כמו שאחד המקורות שלנו אמר, וזה כל כך נכון, לכתוב סיסמה על פתקית צהובה ולהדביק אותה על המסך, זה ליטרלי כמו לא להחזיק סיסמה בכלל. עוד הרגל שלגמרי אסור לוותר עליו קשור לכלים שלנו. זה פשוט must להתקין עדכוני מערכת ואנטיווירוס ברגע שהם קופצים. אלה התרופות הדיגיטליות שלנו. מעבר לזה, כשמדובר בסמארטפונים, חייבים להוריד אפליקציות רק, ואני מדגיש רק, מחנויות רשמיות כמו האפ סטור או גוגל פליי. אף פעם לא מהורדות פיראטיות מפוקפקות.
אז אם אתם לוקחים רק דבר אחד מהסקירה שלנו היום, שזה יהיה זה. זה חייב להפוך לאינסטינקט לפני כל פעולה דיגיטלית שלכם. עצרו, בדקו ודווחו. כן, זה עד כדי כך פשוט, אבל זה בדיוק מה שמפריד בין מערכת פתוחה למערכת פרוצה. יש לכם ספק קטן, עוצרים מיד. לא לוחצים, לא מורידים ולא שולחים שום דבר. כדי ליישם את העצרו, בדקו ודווחו הזה בתכלס, פשוט תריצו בראש צ'קליסט כזה מהיר. האם השולח מוכר לי? אם כן, בכלל ציפיתי לקבל ממנו קובץ עכשיו? האם בדקתי פעמיים את הכתובת של הנמען לפני ששלחתי את הנתונים של הלקוח? והכי חשוב, האם אני מתעלם עכשיו מאיזו אזהרת הבטחה קופצת של המערכת רק כדי לסיים כבר את המשימה? חברים, אם משהו מרגיש קצת מוזר, ישר מדווחים לאחראי הבטחת מידע, בלי לחשוב פעמיים. חלק שלישי, כובע ההגנה הראשון, אחריות משותפת של כולנו. הגיע הזמן שנשחרר את התפיסה הישנה והמסוכנת הזאת שהבטחת מידע זה סתם איזה כאב ראש של מחלקת ה-IT. ממש לא. מידע של לקוחות זו אחריות של כולנו. כל פעולה קטנטנה, מנעילת המסך ועד אימות כפול, היא חלק מהגנה על הארגון. הגנה מתחילה בזהירות של כל אחד מאיתנו. וזה משאיר אותנו עם שאלה אחת די פרובוקטיבית שאנחנו חייבים להדד לעצמנו בכל פעם שמתיישבים מול המסך. האם חומת ההגנה הבאה, זאת שעולה לארגון עשרות מיליונים, תיפרץ פשוט בגלל קליק אחד שגוי שלנו? האחריות היא לגמרי בידיים שלנו. עד כאן להפעם, תודה רבה שהזנתם לסקירה שלנו, ותעשו טובה. תחשבו טוב לפני שמקליקים.